נפטרה לפני מספר שנים מסרטן צוואר הרחם. למרות הכאבים והתלונות שנמשכו זמן רב, לא מצאו הרופאים לנכון לערוך לה בדיקת פאפס פשוטה שהייתה יכולה להציל את חייה. כשהתחילו לה כבר כאבים, היא הלכה ל3 רופאים שונים, וכולם פתרו אותם, זה נגמר לך מחזור, זה כאבים של גיל המעבר, ותחזרי הביתה. ואף אחד לא עשה לה את הבדיקה, בדיקת פאפס? אף אחד. אני יודעת שהיא מאוד כעסה על זה. כשאמרו לה כבר שזה סרטן, אז היא אמרה, ידעתי. לא, מה שמתסכל זה באמת שאם היו מגלים את זה בזמן, אז זה יכול היה להיות כמעט זניח. היא הייתה יכולה להיות במצבי, כן. אני זוכרת שאימא שלי אמרה שהרופאים האלה לא מבינים שכשהיא אומרת שכואב זה באמת כואב. לפני 4 שנים ביקשה הילה לעבור בדיקת פאפס שגרתית. הרופא סירב בתואנה שסרטן צוואר הרחם אינו גנטי. ולמרות שסרטן צוואר הרחם אינו גנטי, הילה התעקשה. הבדיקה חזרה עם ממצאים טרום סרטניים. הייתי מרגיעה את עצמי במחשבה שטוב, זה קורה לאנשים אחרים. כן. זה אנשים לנו זה לא יקרה. והנה זה כן קרה. ומאז אני חיה במחשבה שכל דבר כל דבר יכול לקרות, הכל יכול לקרות. חלק מהנשים שנדבקות כן. מפתחות סרטן אחרי 10, 15, 20 שנה. סרטן צוואר הרחם הוא ההורג מספר 2 בעולם של נשים. הסיכוי להידבק ממנו, ממי שיש לו, את לא מאמינה, זה 1 ל-4. כן. זאת אומרת, אם יש למישהו את המחלה הזאת, ושאת שוכבת איתו 4 פעמים, בסטטיסטיקה נדבקת. אגב, ביחס לאיידס, איידס 1 ל-1000. זה כל כך טרגי, וזה כל כך עצוב, כיוון שיש לי כל כך הרבה סיפורים, אנשים שקיימו יחסים פעם אחת. עם גבר אחד. לא מישהי ששכבה עם כל הגדוד או עם כל הגימנסיה. בחדשות של ה-19 לנובמבר 2009 הודיעו שהמלאכית של צ'רלי, פרה פוסט, נפטרה מסרטן. מה שלא סיפרו לנו הוא שהסרטן שהרג אותה נגרם מווירוס הפפילומה. פרה פוסט מתה ממחלת מין. תמי בן עמי נפטרה מסרטן צוואר הרחם. גם היא מתה ממחלת מין. וגם גיבורת תוכנית הריאליטי האח הגדול באנגליה, ג'ודי ג'ייד, וגם אביטה פרון. סביר להניח שזו לא הייתה מזימה להסתיר מאיתנו מידע, אלא בורות וחוסר ידיעה. במקרה שלנו, הבורות הורגת. עד היום, אני כבר 5 שנים בסיפור הזה, אני לא ממש נקייה מרגשי אשם. ובדיוק בגלל זה אני כאן. מהרגשי האשם של אני הבאתי את זה על עצמי, בגלל התנהגות מסוימת, בגלל בעיות מוסר, כל מיני, פתאום החינוך של בית אבא ככה נכנס לתמונה ואומר שאת ילדה רעה, ורק כשהשנים עוברות ואת מגלה שגם לזו יש את זה ולזו יש את זה, וזו בכלל רק התחתנה עם בעלה והייתה בתולה ועברה את הניתוח. זה רודף אותי בלילות. זאת אומרת, גם הפחד שזה יחזור, גם הפחד של מה יקראים, וגם בעצם העובדה בכלל, שעכשיו אני הולכת ומדברת על זה בטלוויזיה, לא מאחורי כינוי בקפה דה מרקר או בפייסבוק, אלא עם הפנים שלי ואנשים שזהו אותי. כל כך הרבה תסריטים רוצים בראש לגבי העניין הזה, אבל אני חושבת שהמטרה מקדשת את האמצעים והאימא. בהתחלה זה המון רגשות אשמה כמובן, כי את חוטפת על וירוס הזה ביחסי מין, כנראה שעשית משהו לא בסדר עם איכשהו חטפת את זה. זאת אומרת שזה כאילו שהיה לך רגשות אשם. למה? כי את אומרת, בגלל שהתנהגתי בצורה מסוימת בצעירותי, אז יכול להיות שבגלל זה, זהו, עכשיו זה מגיע לי, כאילו קיבלתי את מה שמגיע לי. לא יודעת, אני הרגשתי ככה. כן. שזה העונש שלי על איזושהי התנהגות, על ההתנהלות שלי. בנעורים שאת יודעת, בלי אמצעי מניע, כאילו בלי קונדומים. אוריה ותמי מסתובבות עם תחושת אשם כי מחלות מין הן סטיגמה, אות קין שמעיד על היותך חוללת וחסרת אחריות מבחינה מינית. וכמו סטיגמות רבות אחרות, היא, איך לומר בעדינות, חוטאת לאמת וגורמת גם לנשים וגם לגברים להתנהל בחוסר מודעות ובורות בגלל הבושה. את נגיף הפפילומה קונדום לא יכול לעצור. הדרך היחידה להתגונן מפניו היא להיבדק בבדיקת פאפס פשוטה וזולה, אך לא לגמרי מדויקת. למרבה הצער, כ-80% מהאנשים בישראל לא עשו אותה מעולם. המסר שלי בתוכנית הזאת הוא, כל אישה שלא עשתה פאפ סמיר בחיים שלה,
או ב10 שנים האחרונות, שתיגש מחר בבוקר לקופת חולים, בדיקה אחת בחיים מורידה 40-50% את הסיכון של סרטן צוואר הרחם. אם בדיקת הפאפס חוזרת לא תקינה, כאשר הנגיף נמצא בשלבים הראשונים, ואפילו אם נמצאו תאים טרום סרטניים, הטיפול הרפואי הוא פשוט וקצר. אפשר להתרפא מזה, וזה מה שחשוב להגיד לך. הטיפול היעיל ביותר הוא טיפול באמצעות הלייזר. טיפול בלייזר כשלעצמו מעודד את מערכות החיסון של הגוף להשמיד את הנגיף. אבל הבשורה האמיתית שהפכה את התמונה לאופטימיות מזוקקת הגיעה בחורף 2008. היה זה החיסון נגד וירוס הפפילומה וסרטן צוואר הרחם. זו מהפכה אדירה. זאת אומרת, אני בתור סטודנט לרפואה אמרו לי, יום אחד יהיה חיסון שימנע סרטן, וזה נראה לי דבר נפלא. אז אין ספק שיש פה סיטואציה חדשה, שפתאום מגיעה חברה מסחרית ומציפה את המודעות לגבי HPV. וזה מוביל לביקורת, כי אנשים אומרים בצדק, הרי עד שלא יכולו להרוויח כסף מהנגיף הזה, אף אחד לא דיבר עליו. אבל לפעמים גם הרצון להרוויח כסף מוביל לדברים מבורכים. Cervical cancer is the biggest cancer of women in developing countries, and the second worldwide. Every woman is a risk. גם הגינקולוגים וגם רופאי העור, כולם אמרו שהחיסון הזה הוא סוג של פלא. מה יכול להיות יותר הירואי ויותר נכון מאשר באמת להתחסן כנגד ולמנוע מחלה נוראית כמו סרטן? אבל אתה יודע, כשאני מסתכלת על הפרסומת, שהיא נורא יפה ומתוקה, וכמעט יכול להיות גם פרסומת לכל אישה וכל בת צריכה להדליק נרות שבת. אני מחפשת פה את ההקשר למחלת מין. ואין את זה. I'm a woman and I have a daughter. הנושא הזה של HPV וסרטן הוא נושא יחסית חדש, בניגוד למחלות מין מובהקות אחרות שאנחנו מכירים. כן. ולכן אני חושב שהוא יותר מוצנע. המוקד הוא חיסון וגורם לסרטן, שזה משהו נורא נורא מרתיע. כל הרופאים שדיברנו איתם, חד משמעית מגדירים את סרטן צוואר הרחם כמחלת מין. מכאן זורקת לך כפפה. ביכולתך להעלות את הדבר הזה למודעות. נכון, יש בהחלט הרבה עבודת הסברה והרבה עבודה חינוכית שיכולה לעשות על ידי גורמים כמונו, בשיתוף פעולה עם גורמים מהממסד, אם זה משרד הבריאות, אם זה רופאים מובילים וכדומה, ואני חושב בהחלט שזה אתגר עבורנו ואנחנו בהחלט נענים לו. האם חברת התרופות תוציא את סרטן צוואר הרחם מהארון? האם סוף סוף יוודא לכולנו שהסרטן הזה הוא קודם כל מחלת מין, שראשיתו בנגיף שהפך למגיפה אמיתית? האם נתחיל להתנהל בנושא זה כמו מדינות מערביות, שבהן המודעות ליחסי מין בטוחים מונעת סבל ומוות מיותרים, בעיקר של נשים, אבל לא רק. אגב, המחיר של החיסון הוא 2,400 שקל, בהחלט לא מחיר לכל נפש. אלא שאת תיבת הפנדורה של מחלות המין כולן, אגבת, קלמידיה, צהבת בי, זיווה, לא ניתן לסגור. כמות החולים והחולות נמצאת בעלייה תלולה. הטיפול בהן היא על ידי אנטיביוטיקה פשוטה וזולה, כך שאף חברת תרופות לא תצא בקמפיין שיוציא אותן מהארון. הקורבנות המיידיים הם בני הנוער. ואחר כך, כולנו. וזאת תגובת משרד הבריאות לטענות שהעלינו בפרק זה. 1. מרפאת לוינסקי ממוקמת במכוון בתחנה המרכזית, כי שם שוהה אוכלוסייה בסיכון. אוכלוסייה זו תעדיף לפקוד מרפאה בסביבתה הטבעית, מאשר לנסוע לצפון העיר, שם לא יתקבלו באהדה. כמו כן, מכל יישוב בארץ ניתן להגיע לתחנה המרכזית. 2. תת דיווח לגבי מחלות מין מוכר בארץ ובעולם, וכן קיימת מודעות רבה לטיפול באנטיביוטיקה. 3. לגבי נגיף הפפילומה וסרטן צוואר הרחם, מוסרים ממשרד הבריאות כי השיעור הנמוך של תחלואה בסרטן צוואר הרחם אצל נשים לא מצריך סקירה לאומית, ולכן אינו מחייב בדיקת פאפס לכל אישה בארץ. קרובת משפחה שלי, שישבתי ודיברתי איתה, תחסני את הילדה. לנו זה לא יקרה. אבל חלק גדול מזה זה, לך זה קרה כי הרבה גברים חזרו אחרייך והיית תמימה, לא ידעת. יכולתי באותה מידה גם באמת להשתולל ושלא יקרה לי שום דבר. זה כל כך עניין של מזל, זה כבר לא עניין של מזל, זה כבר עניין של כמעט 100%.